שלום לכם, היום נדבר על נושא חשוב מאוד, והוא ההכנות הישראליות לתקיפת אתרי הגרעין באיראן, שהם סכנה גדולה מאוד למדינת ישראל. התקיפה המוצלחת השבוע של חיל האוויר הישראלי בסוריה השמידה מטרות צבאיות חשובות, והיא פותחת מסדרון אווירי נוסף לתקוף את אתרי הגרעין באיראן. כך אומרים גורמי ביטחון בכירים בישראל, בתקיפה הישראלית הושמדו כל בסיסי חיל האוויר הסורי עם המטוסים שבהם מסוג מיג וסוחוי וגם מערך הכתב"ם הסורי, כמו כן הושמדו כל צוללות מערך הגנה אווירית של סוריה. מדובר במערך צפוף ביותר, לישראל יש כעת עליונות אווירית מוחלטת במרחב האווירי הסורי, זהו הישג צבאי נוסף חסר תקדים של ישראל. על פי גורמי צבא ישראלים, צה"ל תקף בסוריה בתוך 48 שעות 500 מטרות צבאיות, זה אחד המבצעים הגדולים ביותר של חיל האוויר הישראלי מאז הקמתו. היה מבצע כזה דומה ב-1967 במצרים, במלחמת ששת הימים ישראל פתחה את המלחמה בהתקפה על בסיסי חיל האוויר המצרי. שמי המזרח התיכון פתוחים כעת בפני חיל האוויר הישראלי לתקיפת אתרי הגרעין באיראן, אומרים גורמי הביטחון בישראל. עיראק טענה בעבר כי התקיפה האווירית הישראלית האחרונה באיראן נעשתה דרך המרחב האווירי שלה, בגלל הקושי של חיל האוויר הישראלי להתמודד עם מערך ההגנה האווירית של סוריה, אבל עכשיו הסכנה הזאת חלפה. התקיפה האווירית הישראלית באיראן ב-26 באוקטובר האחרון, שקיבלה את הכינוי ימי תשובה, זה היה שם הקוד של המבצע, הייתה מוצלחת מאוד והיא חשפה לחלוטין את המרחב האווירי של איראן באזור טהרן ובמערב איראן במיוחד, לתקיפות נוספות של חיל האוויר הישראלי. על פי גורמי מודיעין, ישראל השמידה בתקיפה הזאת 90% ממערך ההגנה האווירית האסטרטגי של איראן. בתקיפה הזאת הושמדו 4 סוללות טילי S-300 שסיפקה רוסיה לאיראן לצורך ההגנה על אתרי הגרעין שלה, ובצהל מתכוננים כעת לתקיפת אתרי הגרעין באיראן. המוכנות של הצבא גדלה, וגורמים מדיניים בכירים אומרים כי לישראל יש יכולת טובה לפגוע באתרי הגרעין החשובים של איראן ולנטרל את הפרויקט הזה, את הסכנה הגדולה הזאת לישראל. באיראן יש 14 אתרי גרעין שהבולטים בהם הם האתרים בפורדו ובנתנז, בהם נעשית העשרת האורניום, ועל פי הערכות לאיראן יש כמות אורניום מאושר לייצור של 4 פצצות גרעין כבר עכשיו, הם מתקדמים וממשיכים להשאיר אורניום, אבל איראן זקוקה לשנה וחצי כדי להשלים את פיתוח קבוצת הנשק, דהיינו את המרעום שיפוצץ את הפצצה הגרעינית ברגע שהיא תורכב על ראש נפץ של טיל ארוך טווח, שכמובן יכול להגיע לישראל ולעוד מקומות נוספים. על פי מקורות זרים, ישראל פגעה בהתקפה האווירית האחרונה שלה באיראן באתר הגרעין בפרצ'ין, דרומית מזרחית לטהרן, ובאתר הזה עבדו בחשאי על פיתוח המרעום הזה של הפצצה הגרעינית. החלטה על תקיפת אתרי הגרעין באיראן היא בידי הדרג המדיני, וגורמי ביטחון בכירים בישראל ממליצים לדרג המדיני לנצל כעת את חלון ההזדמנויות הפתוח כדי לתקוף את אתרי הגרעין באיראן ולעשות את התקיפה הזאת בהקדם, כדי לשמור על המומנטום של מיטוט היכולות הצבאיות של הציר השיעי במזרח התיכון. כל זאת לעשות עוד לפני כניסת הנשיא טראמפ לבית הלבן ב-20 בינואר הבא, מי יודע, אולי הוא יטיל מגבלות על ישראל, ולכן צריך להקדים ולעשות את הפעולה הזאת כבר עכשיו. אני מודה לכם, אנא שתפו את הסרטון הזה בכל הדרכים האפשריות, תודה.